בשדה, על יד היער, חיו לפני שנים, זוג שכנות, אחת שואלה, אחת לביאה. מדרך הטבע השואלה, יולדת כל פעם, ממליטה כל פעם, איזה 13, 15 שואלים קטנים. ואילו הלוויה, כל פעם ולדה אחת. יום אחד פנתה השואלה ללוויה, ככה, קצת בציניות, קצת ברשעות. אמרה לה, תגידי לי, כמה את מביאה כל פעם, כאילו היא לא יודעת, כמה את מביאה כל פעם לעולם? כי אצלי תמיד זה 13, 14, 15, עד כמה? אמרה לה, תשמעי, באמת כל הכבוד לך, כמות גדולה מאוד. אני מביאה כל פעם ולדה אחת, אבל מה? כל אחת אריה.